שלום דודי, פטימר, מה העניינים? מעולה. פטימר או פטימר? איפה לא יודעת? פטימר. פטימר? תגיד אתה, אתה... אתה עוגר, זה בסדר. אה? פטימר, פטימר. בסדר, הגיע הזמן אחרי 10 פעמים שאתה פה. אנחנו ממשיכים עם המסע שאתה מוביל אותנו בו למנוני הכדורגל. הידועים יותר, הידועים פחות, והיום? כן, זהו, אז היום אמרתי בגלל שאנחנו קוראים לגביע, אז נקדיש את הפינה למכבי חיפה. כן. ונמצא איתם עמוס ברזל. אהלן. ברוך הבא. ברוך הבא. יוצר זמר, מפיק מוזיקלי, מעבד ועוד הרבה דברים. כן. שהוא למעשה הכין את ההמנון הראשון של מכבי חיפה. ההמנון הראשון? נכון. מדובר בסמבה למכבי חיפה, מה שאנחנו שומעים עכשיו. כן. מה שאנחנו שומעים זה עמי שביט, שהוא הזמר שביצע את זה במקור, ועמוס למעשה הלחין, וכתב ניסן פרידמן, לי. כן. וזה הוקלט... רגע, אתה רוצה להגיד שלפני 1983-84 לא היה למכבי חיפה? לא, זה היה האליפות הראשונה של מכבי חיפה. כן, אבל לא היה המנון... אולי המנון אוהדים, אבל אתה יודע, לא המנון רשמי, מה שנקרא. כן. והאדם הזה אחראי להמנון הראשון של מכבי חיפה, והוא הקליט למעשה עוד 3 המנונים. למכבי חיפה? מכבי חיפה, ירוק ירוק, מן ההר ועד הים. מן ההר ועד הים וירוק ירוק. ספר לנו את הסיפור של השיר הזה. מכבי חיפה החליטו שעשו... כן. החליטו לעשות שירים שהקהל ישיר. כן. ויחד עם ניסן פרידמן כתבנו 3 שירים. אחד השירים זה סטייל ליברפול. זה עולם עוד צדדי לבד? כן. עוד אותו רעיון, מן ההר ועד הים, גם המוזיקה היא בכיוון. השני זה ירוק ירוק, זה שיר שהכרוז או הזמר שר, מה הצבע אמר, וכל הקהל ירוק ירוק וכן הלאה. והשיר הזה ששם בה מכבי חיפה, שהוא כללי על מכבי חיפה. הוא יצא, כתבתם אותו לכבוד האליפות. הכל נעשה לצורך העניין הזה, אבל גם לזכות זה גם היה אליפות. זאת אומרת, זה עוד טרום, טרום האליפות. אמרתי, לזכות זה הייתה אליפות. כן. בגלל שהמנון, אבל לא אליפות. מה הקשר שלך למועדון? אני בצעירותי שיחקתי במכבי דבי שאנן. והגענו לגמר נגד מכבי חיפה, וסבתא שלי לכבוד זה קנתה לי גרביים אלימות. אתה מכבי דבי שאנן, מכבי חיפה, ואחד משחק עם גרביים אלימות. אלה היה מאוד בגיל מאוד מוקדם, והייתי מין כזה אחד, בתקופה הזאת המגינים היו כבדים, אני הייתי זריף. והפקעתי הרבה גולים, אז כתבו עליי וכתבו על זה עם הגרביים אדומים. אחר כך באו אליי הביתה והציעו לי לשחק במכבי חיפה, ואיכשהו זה לא הסתדר, זה משחק קצת, אבל זה לא הסתדר להרבה זמן. אתה אוהד הקבוצה? אתה אוהד מקבי? אני אוהד הקבוצה, אבל אני מעדיף לא ללכת. בתקופה שהשמיעו את זה הלכתי בשביל... פשוט ישבתי ונהניתי. הקה, עצרת על הקבוצה. היו שמים את השירים, כן. כל הקריאות והכל, זה היה פשוט חוויה מרגשת. אבל כל השיטה גם השתנתה, שיטת השידור, שיטת ההשמעה, הכל השתנה. אבל בעולם למשל, כל מועדון שמחובק את עצמו, יש לו המנון. וזה מאוד חשוב שיהיה, זה גאווה של המועדון, זה לא כל שני וחמישי, כל אחד כותב איזה שיר. זאת אומרת שיהיה משהו אחד, רשמי, של הצוות, עולה עוד שנים. זה לא שערות עומדות. כן. כן, אני חושב באמת יש פה אינפלציה של שירים בכדורגל. האם נתכבד בביצוע? בוא נתכבד. סמבה למכבי חיפה, מ-1983, עמוס ברזל. מכבי חיפה עולה עולה, ההצגה
שאהבנו עוד זוכים הם בשמי ישראל הממן של אלמני והדין רוני ממן ושני דניאל כי איתם זה לא סתם כדורגל זה טעם חיים זה בלב שוב ניסה פה השיר בגלתי כל העיר אבו זאי ברילי מכבי חיפה עולה עולה ההצגה פה מתחילה זו חגיגה גדולה גדולה בואו נשיר במקבלה מכבי חיפה עולה עולה ההצגה פה מתחילה זו חגיגה גדולה גדולה בואו נשיר תודה רבה, ניפגש בשבוע הבא שוב. תודה.